שלום וברוכים הבאים לשיחת הוועידה של BrainsWay. לידיעתכם, כל משתתפי הוועידה הינם במצב ההזנה בלבד. לאחר הצגת הדברים תהיה אפשרות לשאול שאלות. ההוראות לקבלת זכות הדיבור ינתנו בזמן המתאים. לקבלת סיוע בזמן הוועידה, אנא הקישו לספרות כוכבית 0. לידיעתכם, ועידה זו מוקלטת יום שלישי, ה-13 בנובמבר 2018. לפני שאני מעבירה את השיחה למר משה לייבוביץ' מגלברד כהנה, ברצוני לציין כי מלבד נתונים היסטוריים שימסרו, כל הנתונים ואו התוצאות שיוזכרו בשיחה זו הינם תחזיות עתידיות, הכוללות סיכונים ואי-וודאות. תוצאותיה של החברה עלולות להיות שונות באופן מהותי בשל גורמים שונים, כפי שמפורט בתשקיף החברה בדיווחי על הרשויות. שיחת ועידה זו אינה מחליפה את הצורך לעיין בדוחות האחרונים בהם נכלל המידע המלא, לרבות מידע בהתאם לסעיף 32א לחוק ניירות ערך. זכות הדיבור מועברת כעת למשה לייבוביץ'. משה, בבקשה. תודה סופי, שלום לכולם, תודה למשתתפים בשיחה, מלווים ועוקבים אחרי BrainsWay. בהמשך לפרסום הדוחות של הרבעון השלישי הבוקר במאיה ולהודעה שהוצאנו למשקיעים ושהועברה אליכם במייל, מי שאגב לא קיבל אותה מוזמן לפנות אל משרדי גלברד כהנה ולקבלה, אנחנו מקיימים כעת שיחת ועידה זו להצגת ההתפתחויות העסקיות ברבעון ולסקירת הדוחות הכספיים. בתום הסקירה נפתח את השיחה להצגת שאלותיכם להנהלת החברה. את השיחה ינהל מר יעקב מיכלין, מנכ"ל BrainsWay, והדר לוי, סמנכ"ל הכספים בחברה. בשלב זה אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור. יעקב. תודה רבה, משה. אז תודה לכל מי שהצטרף לשיחת הוועידה שלנו על הבוקר, בימים טרופים שכאלה. נתחיל באיחולי ביטחון ורוגע לכולם, ואני מקווה שאנחנו משמשים איזה נקודת אור קטנה על הבוקר. פרסמנו הבוקר את התוצאות הכספיות המצוינות שלנו לרבעון השלישי של 2018, ואנחנו משלימים רבעון שישי ליישום המודל העסקי החדש שלנו בחברה, שכידוע מתמקד בגידול בהשכרת מערכות ללקוחות. כפי שניתן לראות בתוצאות שלנו לרבעון השלישי, קו המגמה שלנו ברור לאורך הרבעונים האחרונים. מודל השכרת המערכות מאפשר לנו להגדיל בהתמדה את סכומי ההכנסות החוזרות ולהתבסס על תמהיל הכנסות יציב וצומח עקבי עם פוטנציאל עסקי ארוך טווח ובשקיפות גבוהה כלפי המשקיעים. נקודה ראויה לציון מבחינה זו היא שברבעון הנוכחי, ברבעון השלישי, הגענו להכנסות של כ-4.3 מיליון דולר, וזו למעשה הכפלה, כלומר גידול ב-100% מאז המעבר למודל ההשכרות ברבעון הראשון של 2017, אז עמדנו על הכנסות של 2.1 מיליון דולר בלבד. סיימנו רבעון חזק בכל המובנים, הן בצמיחה בהכנסות מהשכרה, הצמיחה בהכנסות ממכירה ישירה, וכן בצבר ההכנסות החדשות שאנו מייצרים ברבעון שעוד ארחיב לגביו בהמשך. כמו כן וכמובן במהלך הרבעון בחודש אוגוסט קיבלנו אישור לאינדיקציה נוספת להפרעה טורדנית כפייתית OCD. זהו הישג חשוב עבורנו שממצב את BrainsWay כמובילת מובילת שוק וכשחקן היחיד בתחום הטיפול הבלתי פולשני והפרעות מוחיות אשר רשאי לטפל בארצות הברית בשתי התוויות רפואיות שונות, דיכאון מז'ורי ו-OCD. אני מזכיר לכולם כי בהודעת ה-FDA שיצא על ידם מיד לאחר שניתן לנו האישור במסלול דנובו, כתב מנהל התחום כי 1% מהמבוגרים בארצות הברית סובלים מ-OCD. המשמעות מבחינתנו היא שמדובר כאן בפוטנציאל של מאות אלפי מטופלים בארצות הברית המחפשים טיפול יעיל חדש, לרוב לאחר שטיפולים קודמים ובכלל זה תרופות לא היו יעילים מספיק עבורם. אנו מאמינים מאוד בפוטנציאל ובבלעדיות שלנו בתחום הזה. כפי שנאמר על ידי בעבר, אנחנו מקווים ומצפים שהאינדיקציה הנוספת הזאת תסייע לנו הן בייצור הכנסות מ-OCD וכן תסייע בצמיחה בכלל המערכות החדשות שלנו, בכך שהיא מבדלת אותנו מהמתחרים המוגבלים לטיפול בדיכאון בלבד. לאור כל האמור לקודם, החלטנו שנשווק ונזכיר את הסליל שלנו ל-OCD לפי מודל של דמי שימוש בלבד. על ידי כך אנחנו מקווים להשיג חדירה משמעותית של סבילים הן למרפאות הקיימות שלנו והן לייצר גידול מתמשך בהכנסות שלנו כתוצאה מהשימוש וכמובן להשפיע על הגדלת מעגל הלקוחות החדשים שלנו. עד עתה ההחדרה של הסבילים שלנו בארצות הברית היא מוצלחת מאוד בראייתנו ועומדת בציפיותינו. אנחנו מצפים שהחדרת ה-OCD תשפיע על התוצאות הכספיות שלנו כבר החל מהרבעון הרביעי. כפי שניתן לראות בדוחות שפרסמנו, אנחנו מגדילים באופן מתון את ההוצאה על שיווק ומכירה, דבר שמתבטא בגידול הדרגתי בכוח אדם ומאמצי שיווק, וזה בפירוש נותן תוצאות מצוינות בשורת ההכנסות ותורם לנו לדעתנו משמעותית לרווח הגולמי. סימן מצוין לכך ניתן לראות בכך שאם אנחנו משווים את הרבעון השלישי של השנה הזאת לשנה שעברה, אז הרווח הגולמי גדל ב-44%
והוצאות השיווק והמחירה רק ב-33%. אם אני משווה לרבעון השני של השנה, ניתן לראות שהגידול בהוצאה לשיווק למחירה הוא רק ב-6%, והרווח הגולמי צמח ב-18%. זה חלק מהמדיניות שלנו להמשיך ולצמוח בהכנסות, בעיקר מארצות הברית. עיקר ההכנסות והצמיחה שלנו אמנם מגיעים מארצות הברית, שזהו כידוע השוק העיקרי שלנו, אבל אנחנו גם מגבירים מאמצי שיווק ומחירה לשווקים נוספים, ואנחנו מקווים שגם זה יסייע בהגברת הצמיחה העתידית שלנו. עם הגידול היפה בהכנסות וברווח הגולמי, אנחנו ממשיכים להשקיע גם במו"פ שלנו, וניתן לראות גידול הדרגתי מתון מאוד בהוצאה, הנובע בעיקר מהמשך ההאצה בניסויים הקליניים, וכן במו"פ הטכנולוגי שלנו. עם הגידול המתון בהוצאות אשר כאמור תורמים מיידית לרווח הגולמי, ותוך שמירה על העליונות והמובילות הטכנולוגית שלנו, אנחנו מצליחים להמשיך להקטין בהדרגה את ההפסד התפעולי שלנו. למעשה ניתן לראות בדוחות שלנו של הרבעון, כי האופרציה התפעולית שלנו, אם אני מנטרל לרגע לצורך הדיון את המו"פ, היא למעשה רווחית, וזהו נתון משמעותי מאוד בעינינו, במיוחד כשאנחנו משווים את עצמנו למתחרה האמריקאית שלנו. בתחום הניסויים הקליניים שלנו, גייסנו מאז מועד הדיווח הרבעוני האחרון 10 מטופלים בניסוי לגמילה מעישון ו-4 PSD. בניסוי לגמילה מעישון סיימנו למעשה את גיוס המספר המקורי של מטופלים בניסוי שעמד על 234, וכעת אנחנו משלימים גיוס של מספר חולים נוספים רק כדי להבטיח שיהיו לנו מספיק חולים שישלימו את הניסוי לפי התכנון המקורי. זו עיקרית ביטחון בלבד בראייתנו, אבל החלטנו לנצל את המומנטום המצוין שלנו בגיוס חולים כדי לבצע זאת. בימים או בשבועות הקרובים אנחנו מקווים לדווח על סיום גיוס החולים, ומרגע שנדווח על כך, בחלוף 4 חודשים ממועד זה, נוכל לפתוח את הוצאות הניסוי. באשר לתוכניות הקליניות הנוספות שלנו, כידוע אנחנו פועלים על בסיס חזון להפוך לשחקן מוביל בתחום הטיפול הלא פולשני בהפרעות נפוצות בתפקודי המוח. הצלחתנו בתחום ה-OCD מאששת את הטכנולוגיה העיקרית שלנו, שהיא למעשה פלטפורמה שבה אנחנו יודעים לגרות אזורים עמוקים ורחבים במוח באופן ישיר, לא פולשני ובטוח, וזאת בשונה מהמתחרים שלנו. הצלחה זו מעודדת אותנו, גם כפי שמופיע במצגת המשקיעים שלנו, להיכנס לניסוי רב עם ההתמכרות למשככי כאבים, וכן אנחנו פועלים לכניסה לתחומי הנוירולוגיה, ככל הנראה במתכונת של ניסוי יהיה התכנות נרחבים בתחום הטרשת הנפוצה המולטיפל סקלרוזיס, ובעתיד שיקום לאחר סטרוק, שבץ מוחי. מדובר במגוון עשיר של תוכניות פיתוח קליניות וכן טכנולוגיות, אשר אם נצליח בהם נוכל באמצעותם לחדור לתחומים נוספים מעבר לפסיכיאטריה, ובתקווה להציף גם ערך משמעותי נוסף מעבר לתמיכה הרגילה עבור בעלי המניות. מבחינת התוצאות הפיננסיות שלנו ברבעון השלישי, ייצרנו שיא בהכנסות שעמדו על $4.3 מיליון, זה גידול של 42% בהשוואה לרבעון המקביל ב-2017, וגידול של 15% ביחס לרבעון הקודם, לרבעון 2. בנוסף, חתמנו על חוזים שעתידים לייצר לנו הכנסות של $4.4 מיליון. הנושא הזה הוא חשוב מאוד, וזה למעשה מאפיין את קצב הצמיחה שלנו. ניתן לראות כי גם ברבעון הזה חתמנו חוזים שמגדילים את ההכנסות הצפויות כאמור ב-$4.4 מיליון, שהמשמעות על 2019 לבדה היא כ-$1 מיליון. כלומר, נכון להיום, סך כל דמי השכירות שלנו בגין הסכמים מחייבים עם לקוחות הצפויים להתקבל בחברה ממשיך לגדול מדי רבעון, והגענו לשיא של כמעט $34 מיליון, מתוכם מעל $10 מיליון כבר מובטחים לנו עבור 2019, וכמובן שזה עוד לפני הפעילות של הרבעון הרביעי, וכל זה, וחשוב להדגיש, היא לפני תוספות של הדמי שימוש משתנים, מה שאנחנו מכנים pay-per-use, וכמובן, כמובן, רק בשביל לסגור את המעגל, לפני ההכנסות הנוספות שאנחנו מצפים לראות בזכות הסביל שלנו ל-OCD, שהוא מבוסס למעשה אך ורק על ה-pay-per-use. להסתמך על כל אלה, אנחנו מצפים להמשך תמיכה משמעותית של BrainsWay, הן לקראת סוף השנה ב-2018, וכמובן בשנים שיבואו. עם זה אני אעביר את כעת את רשות הדיבור להדר לוי, סמנכ"ל הכספים שלנו, למתן סקירה על התוצאות הכספיות המפורטות לרבעון השני. תודה יעקב. אז ההכנסות ברבעון השלישי של 2018 עמדו על $4.3 מיליון, זינוק של 42% לעומת ההכנסות ברבעון המקביל ב-2017. הכנסות החברה בתשעת החודשים של 2018 הסתכמו ב-$11.6 מיליון, לעומת $7.5 מיליון בתקופה המקבילה אשתקד, עלייה של 54%.
הרווח הגולמי ברבעון החולף הסתכם ב-3.3 מיליון דולר, זינוק של 44% בהשוואה לרווח גולמי של 2.3 מיליון דולר ברבעון השלישי של 2017. הרווח הגולמי בתשעת החודשים של 2018 הסתכם ב-9.1 מיליון דולר לעומת 5.8 מיליון דולר בתקופה המקבילה אשתקד, גידול של 56%. הוצאות המחקר והפיתוח של החברה הסתכמו ברבעון השלישי של 2018 לכ-1.3 מיליון דולר, בדומה לרבעון השני של השנה. החברה ממשיכה להשקיע במחלקת המחקר והפיתוח והניסויים הקליניים בהתאם לתוכנית העבודה השנתית, ואני מניח שההוצאות האלה יישארו ברמה דומה. הוצאות המחירה והשיווק ברבעון השלישי של 2018 הסתכמו בכ-2 מיליון דולר, בהשוואה ל-1.5 מיליון דולר ברבעון השלישי של 2017. הגידול בהוצאות נובע, כפי שציין יעקב, מהמשך השקעה בשוק האמריקאי והשקעת ה-OCD במהלך הרבעון השלישי של השנה. הוצאות הנהלה וכלליות ברבעון השלישי של השנה הסתכמו בכ-900 אלף דולר, בהשוואה ל-700 אלף דולר ברבעון המקביל אשתקד. הגידול נובע בעיקרו מהפרשה הכללית לחובות מסופקים שאנו עורכים בכל רבעון. ההפסד התפעולי ברבעון השלישי של השנה הוסיף להצטמצם עם ירידה של 26% לכ-900 אלף דולר בהשוואה להפסד תפעולי של 1.3 מיליון דולר ברבעון המקביל אשתקד, וההפסד התפעולי מתחילת השנה הצטמצם גם הוא ב-26% והסתכם ב-3.4 מיליון דולר בהשוואה להפסד תפעולי של 4.5 מיליון דולר בתקופה המקבילה. הקיטון בהפסד התפעולי שלנו נובע בעיקר מהגידול ברווח הגולמי, וזאת על אף הגידול בהוצאות מחירה והשיווק והאצת גיוס החולים במרבית הניסויים הקליניים של החברה. בקופת המזומנים והפקדונות לזמן קצר, סך של 11.5 מיליון דולר, נכון לסוף הרבעון. קצב שריפת המזומנים ברבעון השלישי קטן לכ-1.5 מיליון דולר בלבד. בזאת אני מעביר את רשות הדיבור לשאלות הקהל. תודה. כעת נעבור לשלב השאלות והתשובות. כדי לשאול שאלה, יש להקיש על הספרות כוכבית אחת. כדי לבטל את השאלה, יש להקיש על הספרות כוכבית 2. אם אינכם מאזינים באמצעות רמקול, אנא הרים אותו שופרת לפני הקשת הספרות. אנא המתינו בזמן שאני אוספת את שאלותיכם. השאלה הראשונה מג'וני קליין מפרופיט השקעות. ג'וני, בבקשה. שלום יעקב והדר, רציתי לשאול לגבי ה-OCD, ההכנסות, אתם הולכים להפריד את ההכנסות במסגרת מגזרים, כלומר שיהיה מגזר לדיכאון מז'ורי ומגזר ל-OCD, או שנראה בדוחות הכספיים את הכל ביחד? אנחנו נציג את זה כרגע הכל ביחד, מה שאנחנו מקווים, ואני שוב, אני אומר, גם במרכיב, גם בדיכאון יש לנו מרכיב מסוים של פייפר יולד, מבחינתנו OCD זה הרחבה של המודל, כי יש לנו פרספי אינדיקציה נוספת שצפויה לייצר לנו הכנסות שאנחנו מקווים שהן משמעותיות בנושא של ה-paper use, כלומר דמי שימוש פר כל טיפול שיעשה למטופל. אוקיי, okay, אם אפשר עוד שאלה ליעקב, רציתי להבין איך אתם רואים את הסביבה התחרותית אחרי שקיבלתי את האישור של ה-OCD, האם אתם רואים שינוי, מה הפידבקים שאתם מקבלים מאנשי מחירות שהם הולכים ללקוחות פוטנציאליים? אנחנו מאוד מרוצים ממה שאנחנו רואים כרגע על ה-OCD, זה נותן לנו גידול משמעותי. אם קודם היינו, השתמשנו רק בכלים שאנחנו יעילים ואפקטיביים יותר, שזה כלי חשוב, פה יש לנו גם אינדיקציה נוספת, אנחנו במעשה מאפשרים למרפאה כיום לטפל גם בחולי ה-OCD שלה ולא רק בחולי הדיכאון, וזה משהו שהמתחרים שלנו, כולל המתחרה האמריקאי הגדול שלנו, לא יכולים להציע. אנחנו רואים תגובה טובה מאוד בשוק לזה, ואנחנו מקווים, כמו שאמרתי בשיחה, שזה יתחיל לתת את אותותיו החל מהרבעון השלישי גם בתוצאות הפיננסיות, ברבעון הרביעי כבר בתוצאות הפיננסיות. אוקיי, אם אפשר שאלה אחרונה, האם אתם מתכננים, אתה יודע, אני מבין הראות שלכם קדימה עכשיו הרבה יותר טובה ממה שהיה, בוא נגיד, לפני שנתיים ולפני שלוש. האם יש תכנון להתחיל לתת את חזית הכנסות לשנה הבאה, שנוכל לייצר מודלים וכדומה? שאלה מעניינת, אנחנו נשקול אותה אם נתקרב לקראת סוף השנה. בכל מקרה, אני מזכיר לכולם שיש את פרויקט האנליזה של הבורסה,
יש שם את התחזיות שמפורסמות עם החברה החיצונית עם פרוסטנציאליבן שמעריכים. מי שרוצה איזשהו גיידנס יכול להסתכל על המודל שלהם, וכמובן לייצר מודל שלו. מה שכן חשוב לי להדגיש, שבגלל השקיפות הרבה שלנו בגישה של החוזים המחייבים, אנחנו חושבים שמלאכת המודלים העצמיים שכל אחד יכול לייצר בעצמו היא יחסית הופכת לפשוטה. כמו שאמרתי קודם, אני לוקח למשל את הרבעון השלישי, מעבר להכנסות שהכרנו בהם, אנחנו למעשה ייצרנו הכנסות נוספות ל-2019 מחוזי השכרה מחייבים של מיליון דולר. עמדנו בקצב כזה גם ברבעון השלישי, ואני מניח שכל אחד יכול לייצר לעצמו מודל בסיסי מזה, לפחות לגבי ההכנסות המחייבות. לגבי העניין של ה-OCD וה-Pay-Per-U, זה כמובן אנחנו, נטל ההוכחה פה עלינו, אנחנו נעשה מאמצי שיווק גדולים, נפנה גם למטופלים בשביל להגביר את השימוש במערכות, וכמו שאמרתי, אני מקווה שנתחיל לראות ולהראות תוצאות החל מהרבעון הרביעי של 18. אוקיי, תודה רבה ובהצלחה. אני חוזרת על ההוראות. כדי לשאול שאלה, יש להקיש על הספרות כוכבית אחת. אנא המתינו בזמן שאני אוספת את שאלותיכם. אין שאלות נוספות. אני מחזירה את רשות הדיבור למר מיכלין לדברי סיכום. מר מיכלין, בבקשה. תודה רבה. יישום תוכנית הצמיחה שלנו בחברה במודל המתמקד בהשכרה הוביל לגידול עקבי בהכנסות מזה 6 רבעונים, והביא לסי נוסף בצבר ההכנסות הצפוי אשר מייצרים לחברה אופק עסקי ארוך טווח. ברבעון השלישי, כאמור, קיבלנו את אישור ה-FDA לשיווק ומחירה של ה-DTMS ל-OCD, עדות נוספת לאפקטיביות הטיפול שאנו מציעים ויכולתה של הפלטפורמה. לצד ההצלחה של מערכת ה-DTMS בתחום הטיפול בדיכאון מז'ורי, התחלנו בהצלחה רבה בהתקנת המערכות גם עבור מטופלי ה-OCD, וכפי שאמרתי בשיחה, במודל של תשלום דמי שימוש, ואנחנו פועלים בנחישות למנף את הסינרגיות שבין שני התחומים לטובת הגדלת ההכנסות מלקוחות קיימים והרחבת בסיס הלקוחות בארצות הברית. במקביל, אנחנו ממשיכים לקדם את כל התוכניות הקליניות שלנו במספר התוויות רפואיות נוספות, וכפי שאמרתי, אנחנו מצפים להשלים בקרוב את הגיוס החולה האחרון עם קרית הביטחון שהחלטנו עליה לעצמנו. BrainsWay היא כיום חברה עם איתנות עסקית ופיננסית, טכנולוגיה מובילה ושווקי יעד המגלים עניין גובר במוצרים שלנו, וכל אלה אנחנו מאמינים ומצפים שיתרמו להמשך צמיחה והכנסות החברה כבר בסוף 2018 וב-2019. תודה רבה לכולם. תודה. בזאת הסתיימה שיחת הוועידה של BrainsWay. תודה על השתתפותכם והמשך יום נעים.